כן, אפשר. הלוואי שהיה לאביבה בחדר שלה, בכל הבית שלה, דשת וענן. דשת וענן. הלוואי שהיה לאביבה פרחים, שרשראות, יהלומים, ואפילו קשתות, וקשת וענן, וגומיות, ובית יפה, וחדר יפה, והכל יפה, ופרחים יפים, והכל יפה. כל הבית בקישוטים יפים. שיהיה יום הולדת ומזל טוב. איפה אביבה עכשיו? בבית חולים הזה אני אומרת לה, מזל טוב וניתוח שתעבור מהר. ניתוח מהיר. ניתוח מהר ושתהיה בריאה. ניתוח מהיר. וגם שיחזירו לה את הדרך, שיחזירו לה את הלב, אבל רק שלא יקווה ולא תזכה. שתהיה בוגרת ולא תזכה בה. עוד משהו? כן. שיהיה לה פסמים יפים וריח טוב ופסמים ויהלומים וצבעים של קשת וענן. ולסבתא את גם רוצה לאחל משהו? כן. מה? תסגרי המצלמה כשאת מאחלת. שתהיה בריאה, שלא תהיה חולה, שגם לא תינבט מאביבה. גם שהיא לא תינבט מאביבה, שיתנו לה מתנות שיהיה לה יום הולדת, חולצות יפות, כספות יפות, קשתות יפות, בגד לשלג הכי יפה, ובגד לשלג אם יהיה שלג בחורף, וגם שיהיה מתנות יפות ובושם יפה ופרחים יפים ושרשראות יפות וקשתות יפות ומתנות יפות ותלמידים יפים ופרחים יפים. ואת אוהבת את סבתא ואת אביבה? כן. ויש עוד מה. את עדי. לעדי. לא, לעדי לא צריך ברכה, אנחנו שולחים את זה לסבתא. לא. לסבתא ואביבה. לא, עכשיו. טוב, תברכי. שעדי תהיה בריאה ותבוא ויעבור לה כבר רחום, כי אני לא רוצה שיהיה כבר רחום, אני רוצה שנחבק אותה, ננשק אותה, ויהיה תמונות יפות, קשתות יפות, צמידים יקרים, וכתר יפה, ובושם יפה שיהיה ריח טוב, ויהלומים יפים ושרשראות יפות, ובגדים יפים וכריות יפות וחדר יפה וחדר מסודר וענוצות יפות. אוקיי, אריאל. ענוצות יפות, לא, עכשיו אריאל. ושיהיה ענוצות יפות ושתשמח כל היום. קשתות. תודה, היא אמרה קשתות. אריאל, תברכי קודם כל. קשתות זה שתהיה בריאה כל החיים. יופי. ואריאל, תברכי קודם כל את אביבה. עד סוף היום. שאביבה תהיה בריאה ושלא תבכה כמו אתמול, כי אתמול היא פחדה ולא צריך לבכות, כי לא צריך גם מפחד, עושים את זה מאוד רעש, אבל זה לא נורא, כי זה לא כואב. והיא גדולה עדיין. והיא תהיה גדולה, ברוך השם, ברוך השם, שהיא תהיה גדולה, ברוך השם. תסתכלי, אין לי משפט תתחוי. תגידי לי. אריאל, את באמצע ברכה. מה זה שזה לא יגדח הציפורן הזאת? אריאל, תברכי. ושאביבה תהיה בריאה, שיתנו בעלה, ייתן לה נשיקות, שיתנו לה חיבוקים, גם לילדים הגדולים שלה. מה זה? בעיקר שיעשו לה נשיקות ולרוי יפה.
וסבתא? סבתא, היקרה קרה. קרה. סבתא היקרה שלי עושה בשמחה. סבתא היקרה. סבתא היקרה. את תפסי אתמול, מזמן. אריאל, רגע, אבא, אני מצלמת. אריאל! זה בסדר, אבל כשעושים את החיים שלנו, אז זה מאוד כיף לסבתא. שבאים אליה אורחים יקרים שהיא מכירה אותם או השנים, שיבואו אותה לברך אותה קצת, שהיא לא תבכה. למה היא בכתה? מזמן היא בכתה. מי? ואת עדי את גם רוצה לברך? כן. אבל משהו הכי יפה. מה את רוצה לברך את עדי? שיהיה לה מזל טוב. גם אם... רגע, לא יודעים. שיהיה שתייה טובה שתייה טובה, זה לא חישוב. די כבר, מה קורה לכם? די, אריאל. אני אמחוק את מה שעושה סבתא. אי אפשר למחוק, אז מה שאת אומרת זה מה שיגיע לסבתא ולאביבה. יש לך עוד משהו להגיד? תשלחי נשיקה. לא. אני אשלחתי. וגם לא ברכתי להגיד כלום. אני. תצלמי. נשיקה. אני אפתח לך את העין. טוב, ביי לכולם. ביי לכולם, לא ברכתי להגיד כלום. אז תברכי. נו, את לא מברכת, מה את רוצה? בגלל שאת מברכת או לא? אני יוצרת. את רוצה לברך את עדי? אז תברכי עכשיו, כי כבר אין זמן, זה בת נגמר. שייתנו לה מלא מתנות, שתהיה בריאה כל החיים, שלא תעבור ניתוח מתי שבא לה, ושלא תפקד בערך, אבל זה בסדר. את אוהבת אותה? אני אוהבת אותה, אבל בערך, עוד טיפה, אני מכירה שהרבה. אז נקראות מחר, עכשיו בא לברך. מה את רוצה לברך אותי? בשמחה, שיהיה לך אושר ואהבה ושירים יקרים, שיהיה לך הולדת, יכלו לך מתנות וציורים, אם יהיו לך ילדים אז תגידי להם שיקנו לך מתנות. טוב, נשיקה לאביבה ולסבתא. שומעים מיכאלה? אמא גם לי בעלש. מיכאלה יקרה, שתהיה מאוד שמחה, לא להשאיר לה מתנות. עכשיו לאחים בס. המון נושא בשמחה. שתהיי ויהיה לך בושם טוב וריח טוב ויהיה לך הכל טוב ולא יבואו לך. אמרתי אתמול, היה כזה חרק שהיה לרצפה והוא זוחל וברחתי, נכון? ושיהיה לך בלון. אני רוצה שכבר יהיה לך יום הולדת ותהיי בת 13 וככה וגם מתנות יפות ופשוטות יפות ובנתים יפים
קוקו יפים. טוב, עכשיו תגידו יפה שלום שתיכן, למצלמה. עכשיו אני לאריאל. לא, גם אני לאריאל. נו, קצר, קצר, קצר. כן. שהיא תהיה אהבה כל הזמן, ושיהיה בושם יפה, ושהיא תצמח כל היום, ושהיא תחיה כל היום, ושהיא תגדל כל היום. אני שיהיה לה. טוב, עכשיו תעמדו אחת ליד השנייה, תתחבקו ותגידו אוהבים אותך אביבה וסבתא. רגע, ביי ידע להתקלם. תגידו אוהבים אתכם אביבה וסבתא ואני סוגרת. לא, תביא רק את זה. סגר.